哇！طبعا قطان قطان يا ولد، ترى طلعته على ماي. ما زي خنيتان خنيتان. تنو لردت رجا. ما زي رد رد. اوكي اوي حمود مسكين شخر اخرى. لا ما ابي اخي نسجر له ابي. יאללה, יפה חמוד. באמצע הלסת הקטנה שלו הזאת. או, יופי. לשמה, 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 לשמה. פחות בלגן. יופי, גאון אתה, גאון. הוא רחוק מאוד. מה הוא רוצה, השחף הזה? אני פתוח. השתחררה? לא. אחי, היו שניים. אחד השתחרר והוא עדיין פה, הוא רוצה לחטוף לו את הג'יג. זה בייבי אינטיאס. היו שניים אחי, ראיתי אותו משתחרר פה. זה בייבי יפה. אבל רגע, הוא לקח גלאט או מה? אחי, הם היו שניים כאלה. וואו, אני אומר לך, הם באים בזוגות. הם מטורפים, הם באים בזוגות. חמודי, לך תגדל עוד. מה אתה אומר? עוד אחד. פלמוד אחי. פלמוד אחי, גם מתנהג אחרת לגמרי. עמוד, עמוד, עמוד אחי. חכה לגל, חכה. עכשיו תרים אותו. רגע, הוא בסלע, לא? אני בא. חכה. מה זה? אריאן. אריאן? כן. אלוף עולם. Thank you. אמרתי סטיילון. מה עושים איתו, שיפור. לא יודע אחי, לא חייב. רגע, אני מצלם, נכון? תבן אליי.
וואלה, הוא קפץ, זה אריאן אחי. או גומבר. קפץ באוויר. גם חזק מאוד, זה לא אוטוט. לא, אחי, ראיתי אותו בחוץ. לאט לאט עם המקל הזה, לאט שייקח אם צריך. אני אשים את המקל רגע. ראית אותו? יו! מה-דה-פאקר! איזה יום של פייטים! זוז. תודה רבה. תראה כל הג'יג בפה. כל הג'יג. ג'יג 10 גרם, גומבר. Who would have thought? איזה נעורי ראש. יאללה בייבי. איפה אני אשים אותו? כן, בעונות מעבר, תמיד. אביב וסתיו. בואו, ככה, ראיתי, ראיתי, ראיתי. אוי, חובב! ראיתי אותה קופצת. הופ! מעליי, לא? אני נותן לה לרוץ. אני צריך ארוכה הזאת.
בוא למד. איפה אתם ישנים? אוי אוי אוי. איזה יופי. לישון פה אבל? אמרנו איך הם מדברים, איך הם יברחו. נראה לי לקחת את הדרך העמוקה יותר. אני? לא? אני עוד לא הגיע לי לפופיק. אני בפופיק. כן, אני רואה. זמן מה? אוי, טעות. נפלתי אחורה, בתוך בור. טוב, אפשר גם מפה אם מרימים את התיק. טוב, אולי לא. פה אני מאוד גבוה פתאום. כן, פה גבעה לפני... מה, זה פעמים? סופים? הרטבה. לא, אחי. ככה, תיקים למעלה. זה היה החלק הכי עמוק, אם אני זוכר נכון. לא אמרת משהו על זה? נכון, זה מה שרציתי. תשמע, זה לא רוח, לא... אני אומר מי שמעשן לא זורק. כן, one and one. one and one. ומי שנועל לא זה. ומי שלא חולם כועס. מי שלא חולם כועס. הופה! או, טוב אתה, הנה הוא. היי, פה? פה אחי, על המים, אתה רואה את הבועות שם? שם הוא תקף לי. לא, לא, חשבתי שבמהלך אתה נשמע. טוב אתה. מי שנועל, נועל. I see color. I see color, man. וואו! דוניץ! דוניץ! אוו! שיט! אחות בסלע, אחי. אני אין לי. כן, כן. שאלה אם היא לא הרצה לי את החוץ.
לא ראיתי. וואו וואו, איזה ריצות. עקפה על המים כמו אריאן, אה? לא השארת לי ברירה נשמה. תודי. תודי. וואו וואו, איזה דימומיישן אחי. יאללה, קוויאט.